אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אדוני שר הפנים משה, אני באמת רוצה להודות לך בשם עם ישראל על כל המבצע שעשית. דרך אגב, מזל שנתנו לך להתערב. לי, דרך אגב, לא נותנים. אומרים לי, אתה שר, אסור לך. מזל, מזל שנתנו לך, הרועצת המשפטית נתנה לך גם קצת לעבוד. ובאמת שפו גדול לכל העובדים שצמצמו באמת את כל הפערים שהיו, דבר שלא מתקבל על הדעת. תודה רבה. עכשיו לגופו של עניין. אני רוצה, חבר הכנסת שלום דנינו, אני רוצה להכיר לך משהו. לפעמים, איך אמר? ינאי המלך אמר לשלום ציון המלכה, אל תפחדי לא מהפרושים ולא מהצדוקים, אלא מהצבועים. דרך אגב, הצבועים יושבים בצד הזה. שעושים מעשה זמרי, מבקשים שכר כפנחס. זה הצבועים. בדרך כלל, דרך אגב, מר בן ברק, כשאני רואה מישהו מתחסד, אני יודע זה המושחת הכי גדול. לרוב, אתה יודע, אומרים, למה החזיר הוא בעצם החיה שביהדות אנחנו עושים אותה כטמאה ביותר? יש עוד חיות. אלא, כותב רש"י, החזיר שם לך, הוא הרי לא, הוא מפריס פרסה, אבל לא מעלה גירה. אז הוא מראה לך כאילו הוא מפריס פרסה עם הידיים, שתטעה אולי שהוא חיה. זאת אומרת, הוא סוג של צבוע שמנסה לשקר אותך. לכן, דרך אגב, שאתה אומר חזיר, אתה בגדול אומר חיה צבועה, אנשים צבועים שרוצים להטות את הציבור. אנחנו, הם חושבים ששכחנו את ההיסטוריה. ואני רוצה לספר לכם, גם לך, משה, עמוס הראל כותב ב-2005, חלוץ, סרבן לא יוכל לשרת כלוחם. הרמטכ"ל, הכושל במדינת ישראל, דרך אגב, רב אלוף דן חלוץ, בגלל זה גם הוא הודח, אישר השבוע שורת צעדים שמטרתם החמרת הטיפול המשמעתי בסרבנים לקראת יישום תוכנית הגירוש. חלוץ קבע שחייל שיורשע בסירוב פקודה לא יוכל לשרת עוד כלוחם, וזאת בנוסף לעונש המאסר שיוטל על הסרבן. ומה עוד הוא הגדיל לעשות? הוא אומר, חייל מישיבת הסדר, למה הוא הבין שלמי זה קרוב הסיפור הזה? לימנים, לחיילים הימנים, בישיבות ההסדר, שזה נוגד את תפיסת העולם האידיאולוגי. מה הוא אומר להם? תקשיבו טוב, מה הגנגסטר הזה אומר? חייל מישיבת הסדר שסרב פקודה, הוא יש לו דין אחר. יש חייל רגיל ויש חייל מישיבת הסדר. יבוטל לגביו הסדר השירות. פירוש הדבר שהסרבן לא יוכל ליהנות ממסלול שירות של 14 חודשים כמקובל בהסדר, אלא יידרש לשרת את מלוא שלושת השנים. תבינו, מדינת ישראל החליטה שיש מסלול הסדר. בא הרמטכ"ל, חלוץ, זה שהיום קורא לסרב פקודה, ואיך הם קוראים לזה, השמאל? הם לא קוראים לזה סירוב, חס ושלום. הם כל היום מחפשים מילים. הם אומרים, התנדבות. אני לא מכיר צבא שדרך אגב נשען על מתנדבים. איך אמרתי? אני עד גיל 40 עשיתי מילואים. הייתי 45 יום כמעט. מגיל 18 הייתי שירות מלא, אחרי זה היו לנו 45 יום. סביר לרוב היה חודש בט"ש, שבועיים אימון. יש כאלה, דרך אגב, שצה"ל מכשיר אותם להיות טייסים. אז יש להם מסלול שירות שונה. הם לא באים 30 יום רצוף, למה לא צריך?
אז יש להם יום בשבוע או חצי יום או יום וחצי, זה לא חשוב, אבל זה מסלול ההכשרה. לזה הם קוראים התנדבות. לא, אנחנו לא חייבים. דרך אגב, אני קורא לשר הביטחון בהזדמנות הזו לבחון, זאת שעת אמת לעם ישראל, צריך לבחון את כל סוגיית השירות ואת המשרתים ומי משרת ואיפה. ולא יכול להיות שיש איזו קבוצה שמחזיקה את עם ישראל בגרונו ובאמצעות זה כופה את עמדתה על ממשלת ישראל. זה דבר שלא מתקבל על הדעת בכלל. אני רוצה להגיד לך, חבר הכנסת סעדה, אתה יודע, לא שאני משווה, אני רק אומר את הגישה. חבר הכנסת איזנקוט, אתה זוכר שהיה אבא אסד, האבא אסד. מי שירת בחיל האוויר? רק העלאווים. מי שירת ביחידות המובחרות שלו? רק העלאווים. מי אלה היו העלאווים? מיעוט קטן שהחזיק את המשטר. אנחנו במדינת ישראל לא רוצים מיעוט כזה שמחזיק את המדינה. אנחנו רוצים את כל עם ישראל בפנים. מי שלא רוצה, דרך אגב, שלא יהיה. אף אחד לא מכריח אף אחד להתנדב ולשרת ביחידות מובחרות. והעלאווים, דרך אגב, נכון, כמו שאמר היושב-ראש, הם היו 10% מהאוכלוסייה. 10%. לכן, אין מצב, אני מזדעזע, לא חשוב משמאל, מימין, בעולם המושגים שלי, במה שחינכו אותי, יש מדינה, יש צה"ל ויש כל השאר. צה"ל לא קשור לשום נושא, לא פוליטיקה, לא כלום. צה"ל תפקידו כפי שהוא צבא הגנה לישראל. פעם זו ממשלה כזאת. דרך אגב, גם כשהיה הגירוש, אני סברתי שאין מצב שחייל מסרב פקודה, למרות שזה בבסיס האידיאולוגיה העמוקה שלו. לא קשקש בזנב ואמר סבירת עילת סבירות לא דמוקרטית. הרסו לו את הבית. הלכה למעשה גירשו אותו, יהודי גירשו אותו, הלכה למעשה, לא בפילוסופיה. אבל עדיין אני חשבתי וחושב שראינו את החיילים בוכים, איך שמתם להם אז איזנקוט? שמתם להם לחיילי צה"ל, הרי זה פעולת שיטור. שמתם לחיילי צה"ל, שמתם להם אפוד כחול וסמל המדינה. מדוע? בגלל שהם באו לפעול בשם המדינה. והם באו לפעול, רק שנייה, בשם המדינה, בשם ממשלה. ואני רוצה רק להזכיר לכם ששרון הלך לבחירות, זה היה כמו בנט, הוא אמר דיר נצרים כדין תל אביב. אנחנו, שנייה, עזוב, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו, סובה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני בחיים שלי מדבר כדודי אמסלם, לא מעניין אותי מי היה, מי לא היה, מה עשה ולא עשה, ואת הביקורת שלי שגם לאחרים. יש לי כלפי אחרים. אני בא לאמת. הוא בא ואמר דין נצרים כדין תל אביב, דרך אגב, אז אנחנו תמכנו בו. הוא בא ואמר, דרך אגב, בוא נעשה משאל מתפקדים. עשינו משאל, הפסיד. אבל הלך להתנתקות, לקח 15 חבר'ה מהליכוד, הקים את קדימה. בניגוד, דרך אגב, שנייה, בניגוד להבטחות של הבוחר. שנייה, תן רק שנייה. טובה, תן לי. לכן, אני חושב, יש עוד שני דברים, יש עוד דבר שהוא חשוב, חבר הכנסת איזנקוט. יש בעיה בתפיסת עולם שלי. נניח עכשיו חוקקנו את חוק הסבירות, בעזרת השם נעביר אותו, ואתם לא מסכימים. תעבור. יעבור 3 שנים, נניח, תעברו, תחזרו חזרה להיות בשלטון. תשנו את החוק. אנחנו מכבדים את העמדה שלכם. אתם בשמאל ביצעתם מהלכים בלתי הפיכים, גם בהתנתקות,
וגם בהסכמי אוסלו, ואנחנו כיבדנו את הממלכה תמיד. תמיד. אני לפחות. כעסתי, הרגשתי נפגע, נעלב, אבל בסוף יש עם ישראל. יש מדינת ישראל, גם שהממשלה רימתה את הציבור, אריק שרון אז, דיר נצרים כדין תל אביב. אני הייתי, אני זוכר את ההתמודדות שלו בליכוד, אתה היית אולי, אני לא יודע אם היית בארץ אז. אבל אני מכבד. בגלל שהמדינה מעל הכל, צה"ל מעל הכל. אנחנו יכולים להתווכח בינינו, אבל בסוף יש לנו צה"ל. תראו מה קורה. אני שומע טייסים חותמים, לא חותמים. איך השיח הזה נכנס בכלל? איך השיח הזה בכלל עולה לרמה הציבורית? איך מישהו במדינת ישראל מעז? עכשיו, איך הם עוטפים את זה? בוא אני אגיד לך סובה. חבר הכנסת איזנקוט, ככה הם עובדים בשמאל. הם עוטפים את המציאות, יש להם מה שנקרא, הם עובדים על התודעה. הם משנים את המילים. תראה, נכון, אנחנו נגד סרבנים, אבל כאן המדינה הפכה להיות אנטי-דמוקרטית, אז אנחנו בוודאי פועלים נגד המדינה האנטי-דמוקרטית. תבין את החולניות בחשיבה, בשקר. אנחנו רוצים מדינה לא דמוקרטית? מי אתם? אני רוצה לגדל פה ילדים במדינה לא דמוקרטית? אנחנו הרבה יותר דמוקרטיים מהשמאל, תמיד זה היה. תמיד. הרי אנחנו תמיד, מעולם, דרך אגב, השמאל תמיד ניצל אותנו. באיזה מובן? הימין מעולם לא ירים יד על מדינת ישראל ועל צה"ל, לא משנה מה יקרה. למה? בגלל שזה בבסיס, קודם כל, היהודי שלו, בבסיס, כן, החינוכי שלו, הדתי. לא רוצה לקרוא. השמאל זה בולשביקים. זה כמו הבולשביקים בברית המועצות שעשו את ההפיכה. מחר מחסלים את הכל, לא מעניין אותם כלום. לכן מעולם, סובה, מעולם, הימין, לא משנה מה יקרה במדינה, הימין מעולם ולעולם לא ירים ולא יתבטא נגד מדינת ישראל, בוודאי לא נגד צה"ל ולא נגד מוסדות המדינה האמיתיים הדמוקרטיים, לא בית המשפט העליון שהשתלט על המדינה. את האמת אתם יודעים. דרך אגב, סוף אתה יודע את האמת. המפלגה שלכם יודעים את האמת. כולם. מהקטן ועד הגדול. אבל לא מתאים הפוזיציה. אני אספר לך משהו, סובה. אם נתניהו לא ראש הממשלה, היום אתם בראש המאבק איתנו נגד... למה את האמת אתם יודעים? כולכם. בגלל שגם אתם לא נמצאים במרכז הפיילה. אתם בדיוק כמונו, בצדדים, מהחוצה, לא במעגל. לכן, תבין, עכשיו, אני רוצה, ברשותך, אדוני היושב-ראש, להיכנס לנושא אחר. רק שנייה, אני רוצה לספר לכם, תקשיבו, היה דיון בממשלה לפני שבוע. חבר הכנסת סעדה, תקשיב סיפור. היה דיון בממשלה, הממשלה ביקשה מהיועצת המשפטית למחאה להביא נתונים. נתונים. בסוף, אתה יודע, הצבועים, הם מורחים את העסק. בסוף אני טוען, כל תיאוריה בסוף מבוססת על נתונים. תביא את הנתונים, נבנה עליהם תיאוריה. לא לוקחים תיאוריה ומנסים להלביש עליה נתונים. שאלנו, תגידו, חצי שנה יש כאוס במדינה. הפרות סדר המוניות שלא היו מאז קום המדינה. כמה אנשים הוגש נגדיו כתב אישום? יושב לי פרקליט המדינה, החצוף הזה, המטריד מינית הזה, שנבחר, מטריד מינית. קם לי ז'אנגלר עם העניבה, מדבר בהתנסות לראש הממשלה, ראש הממשלה שאל אותו, תגיד, לא הבנתי. אז הוא אומר לו, כרגיל, אתה מכיר את אלה עם האף למעלה. הבעיה איתי, אני כנראה לא הסברתי מספיק טוב. אבל חיפה, עזוב, לא ראוי להיות בשירות הציבורי. ואז, מה בסוף? הם מדברים על שישה. חבר הכנסת אדלשטיין, אני עכשיו שואל אותם, תגידו, השישה, כולם במחאה?
לא. בסוף מסתבר, ארבעה כנראה בכלל מהימנים שבאו נגד המחאה, ושתיים שכנראה הרגו כמה שוטרים כמעט ופצעו כמה סוסים, עצרו אותם לאיזה כמה שעות ושחררו אותם. איך אמר השופט שהביאו לו אחד כזה? אמר, לא יכול להיות, זה סטודנט עם משקפיים, נראה לי בחור טוב. לא משנה שהוא תקף שוטרים. בעולם המושגים שלו לא יכול להיות כזה דבר שמישהו מהשמאל תוקף שוטרים ואלים. עכשיו אני רוצה להקריא לכם. באנו, ביקשנו נתונים וביקשנו מה מדיניות האכיפה. אתם לא תאמינו. אני מקבל מכתב לפני יומיים. ממי? מהגברת המשנה ליועצת המשפטית אביטל סומפולינסקי. סומפולינסקי, משהו כזה. משפט ציבורי חוקתי. תקשיבו רבותיי, קראתי את העסק הזה חמש פעמים. וואלה, אני בטוח היא לא מבינה מה היא כתבה פה. מצד אחד יש חוק נגד הפגנות, מצד שני מותר לעשות הפגנות, מצד שלישי אסור לעשות תהלוכות, מצד רביעי, כן, מותר לעשות הפגנות, אבל לא עד 50 איש, אבל לא 50 איש וכולי, ויש שוטרים ולא שוטרים. רבותיי, אנחנו כולה שאלנו מה מותר. אז בואו אני אספר לכם. אדוני השר, כשהתחיל, אני אספר לכם שרבין עשה את אוסלו, היה סיפור כזה, היו הפגנות של הימין, עשינו הפגנות בבלפור. הגישו בגץ נגד ההפגנות. מי היה השופט כרגיל? בבקשה, תנחשו. יופי, ניחשת. אהרון ברק. מה כתב אהרון ברק בפסק דין? שמותר להפגין בערך פעמיים בשבוע, בין השעות 5 עד 7 או 9, למה? א', אי אפשר להטריד את ראש הממשלה יותר מדי, ויש שכנים. אני הייתי אחראי על ההפגנות בירושלים. אני הייתי נותן לך, אני עבדתי בעירייה. אני הייתי נותן את הרישיון. אני הקמתי כיכר הפגנות מול משרד ראש הממשלה, סללתי. היה בן אדם רוצה להפגין הפגנה, היה בא, היינו נותנים לו רישיון להפגנה, מועד, זמן, ערבות וכו'. נהיה כאוס, היום מותר. דרך אגב, מאז שעלינו לשלטון, מותר הכל. לא צריך כבר רישיונות, מאז בלפור. ומי קבע את זה? אהרון ברק. פתאום באו בבלפור, התחילו לעשות רעשים. אמרו להם, לא, חיות, זכות ההפגנה. לא משנה שיש שם אנשים מבוגרים שכל העולם שלהם חרב. מה זה מעניין? כל עוד זה לא חיות, ולא החבר'ה פה, ה-15 חבר'ה פה, מה זה מעניין? נאורים, עכשיו אני רוצה להקריא לכם משהו. חשוב מאוד שתראו כמה רמת הצביעות של הרועצת המשפטית, של פרקליט המדינה ולשופטים האלה כאן, שאתם רואים אותם פה לידכם, פה 100 מטר מפה. אני מקריא לכם פסק דין של העליון. של העליון. מצד אחד היא כותבת כאן, אמרתי לכם, בישראל, ככל שהציבור בישראל חפץ בדמוקרטיה, עליו לסגל לעצמו, ככל מדינה מתוקנת, רמת סיבולת ויכולת הכלה של הפגנות. אז היא כותבת, מרבית ההפגנות אינן נתונות רישיון, אבל מה כן? לפי סעיף 83-84 נקבע כי אספה של 50 איש ומעלה, הנושא בעל עניין מדיני, ותהלוכה של 50 איש ומעלה טעונה רישיון מהמשטרה. לא הבנתי, על מה הם מפגינים? אחרי זה היא כותבת, רק אספות בעניינים שהם בבירור מדיניים, כפשוטו של מושג. זה מושג הצר של המילה, כאילו אם מחר הם רוצים להחזיר את כל יהודה ושומרון, זה נושא מדיני. כן, בוודאי, אסור לנו להפגין. וכולי וכולי וכולי, לא תאמינו איך היא כותבת דבר בהיפוכו. כמובן שגם אספה או תהלוכה שאינה צריכה, עדיין חייבים המשתתפים בה להימנע מהשגת גבולו של אדם או מיצירת מטרד,
או ממעשה שיש בו משום הפרת חוק או פגיעה ממשית בזכותו של אחר. חבר'ה, מה הבנתם פה? מותר לחסום כבישים או אסור לחסום כבישים? אני אומר לכם, רבותיי, הגברת הזאת לא מבינה מה היא כתבה בו. בלה בלה בלה, כמו שהם כותבים תמיד. שורה אחרונה, יכולים לכתוב לנו משפט אחד, חבר'ה. אנחנו לא סובלים אתכם. אנחנו, יש לנו פה יועצת המשפטית של המחאה, וזהו, תעשו מה שאתם רוצים. עכשיו אני מקריא לכם, חבר הכנסת ביסמוט, בוא תקשיב. פסק דין, פסק דין חשוב מאוד. דרך אגב, שכנראה היא לא מכירה אותו. שנייה. מי כתב אותו? אתם מנחשים עוד הפעם. מי כתב אותו? אהרון ברק. ומי הסכים איתו? ואני מקריא לכם. השופט ריבלין, השופטת פרוקצ'ה והשופטת ארבל והשופט חשין. מה היא כותבת? אני מקריא. מי זה הנושא? מה הנושא? היה ערעור. על מי? כתב אישום. מדינת ישראל נגד שי מלכה ואריאל ונגרובר. עכשיו אני מקריא לכם מה כתב השופט הדגול מרום מעלתו ורוממותו הצבוע הגדול, הגדול והמסית מספר אחד במדינת ישראל, מר אהרון ברק, שלטעמי צריך לשבת בבית סוהר עד סוף חייו. על פי כתב האישום, אתם שומעים? משה, תקשיב, תקשיב, אתה משפטן. אולי אני לא הבנתי. על פי כתב האישום, במהלך 2005 קשרו הנאשמים קשר לסכל באמצעים לא חוקיים תוכנית ההתנתקות, המעוגנת בהחלטות ממשלה בחקיקה בכנסת. בין הפעולות תכננו למטרה זו נכללו ארגון הפגנות המוניות בכל רחבי הארץ. במהלכן יחסמו צירי תנועה ותימנע תנועת כוחות הביטחון. קריאה למפגינים להפר את החוק כדי להצר בהמוניהם ולשתק את מערכת אכיפת החוק. גרימת נזק לציות, עידוד סרבנות בקרב משרתי הביטחון. דרך אגב, הייתי בטוח שהוא כתב את זה היום. אז לא היה דבר כזה. והקמת אתר אוהלים סמוך לחבל עזה. לא משנה שיש פה אוהל ליד בית המשפט העליון, וכל מקום מסיימים אוהלים חודשים על גבי חודשים. פתחו חשבון בנק למימון הפעילויות. פה יש עשרות מיליונים שבאים מטייקונים ומחוץ לארץ, ממדינות זרות. מינו רכזים אזוריים. אני קורא אצלכם, יש עתיד, שכל מפגין מאיר מקבל 700 שקל. באו אליהם הבית כנסת, אמרו לי, דודי, ב-300 אנחנו מוכנים לבוא. אמרתי להם, אתם יודעים מה, אני אדבר עם לפיד, אני אעשה לכם אחלה הפגנה. נשבע לך, באו ביום שישי, כאב לי הלב, ביום שישי באו אליי הביתה שלושה חבר'ה, פתחו שולחן על הקידוש, הביאו איזה חבית חומר נפץ של רעל, כמו שלפיד נתן להם. אמרתי להם, עלש, בואו שבת תעשו איתי יותר טוב, נלך לבית כנסת נוחה כמו שצריך, בשבת. כן? אתם מבינים? זה האנשים. אמרו לי בבית הכנסת, דודי, נעשה אחלה הפגנה, גם יעזרו לפריפריה. רק שנייה, דבי, את יודעת, 300 שקל ניתן לאנשים קשי יום, אני אביא להם אחלה הפגנה של הרבה. איזה תנועה נגד אנשים? למה אתם עושים? עכשיו, הם עשו גם כנס לעבודתיים, הרבים עשו כנס בירושלים. קראו להתנגד להתנתקות וכו'. עכשיו בואו תראו מה כותב, מה כותבים הגאונים הצבועים. איך הוא מקריא? השופט הולמס כתב, הרי יש להם תמיד את המשפטים הידועים, שזה לא חופש ביטוי. למה? מי שצועק בתיאטרון אש וגורם לאומה, זה לא חופש ביטוי. ולכן, תבינו מה הם כתבו עליהם. במעשים הם מיוחסים, הם לא רק אנשים צועקים מלא, אלא מציתים אש ליד חביות של דלק. המעשים המיוחסים להם, שבהסכמתנו רובם, את תשתית לבחינת המעצר עד תום ההליכים. מעצר עד תום ההליכים, מר ברק, מעצר עד תום ההליכים של ילדים
שום משטר דמוקרטי המבקש לשמור על חופש ביטוי אינו רשאי להסכים לה. אתה שומע את זה, אלעזר שטרן? כל משטר דמוקרטי אינו, זה כותב ברק, הגאון שאתם האדמו"ר שלכם. ואכן חופש הביטוי אינו מגן על החופש למנוע מיולדת להגיע לבית חולים. כן, זה מה שכותב אהרן ברק, לא אני. אינו מגן מכיבוי אש להגיע למקום השרפה. אינו משתק את המנגנונים ומסכן את ביטחונם של הפרט והכלל. הטוען בשם חופש ביטוי לכל אלה אינו טוען מנקודת מבט של דמוקרטיה, אלא מנקודת מבטה של אנרכיה. אתה שומע, חבר הכנסת אלעזר שטרן? תקשיב, זה משפט חשוב. מי שטוען הוא טוען, לא טוען מנקודת מבטה של הדמוקרטיה. זה כותב אהרן ברק. מנקודת מבטה של האנרכיה. דרך אגב, על מי הוא מדבר? אני אספר לך. שני חבר'ה עמדו ליד המדרכה, לא חסמו כביש. עצרו אותם עד תום ההליכים. אני מכיר את שי מלכה. זוכר אותו מאז. היה עם פייגלין. פייגלין נעצר 18 חודש. זה לא אהרן ברק, זה פייגלין. זה לא אהוד ברק. זה לא בסדרי גודל של ההשפעה הציבורית. זה לא חלוץ. תקשיב, אלה קוראים למרי אזרחי, כל ערב יושבים בבית, מעשנים סיגר, אוכלים אספרס, שותים אספרסו ואוכלים מקרון. לא מבין איך יכול להיות שהם לא יושבים בליזול, מריחים אותו. בגלל ששם המקום שלהם. אני מקריא לך מה כותב הבן אדם, לא אני. טענת השלישייה של הינה כי הפעילות המיוחסת להם מהווה מרי אזרחי, ולכן הם זכאים במשטר דמוקרטי. אף טענה זו לא מצאתי כל ממש, כותב אהרן ברק. הטענה בדבר מרי אזרחי מעוררת שאלות מוסריות, פילוסופיות ומשפטיות קשות. עד היום מתפצף עם עצמו. וזמיר, אותו סיפור. זה אינו מופנה אל היחיד ומצפונו אל רשויות הציבור בהפעלת סמכויותיהן השלטוניות. עם זאת, במקרה שלפנינו, אין לנו צורך לבחון אותה כלל ועיקר, שכן בין התנהגותם של אותם שניים נאשמים אל המרדה, הוא קרא להם, הם ממרידים. שום תיאוריה של מרי אזרחי אין בה כדי להצדיק עצירת מדינה. דרך אגב, שני אנשים עלק עצרו מדינה. שני אנשים. לא מדבר על 50,000 איש עומדים באיילון. שני אנשים עמדו על המדרכה. אמרו, אתם הולכים לרדת לכביש לעצור את האנשים. מעצר עד תום ההליכים. אין כדי להצדיק שריפת צמיגים. כל איילון, ראיתי אותו. כולו שרוף, רק צמיגים. דרך אגב, לא הבנתי מאיפה הבאתם את כמות הצמיגים בכלל. הזמנתם לדעתי פול טריילרים של צמיגים. אני רואה רק שרפות שם, כל לילה. ושום טיעון פילוסופי לא יצדיק עיכובה של יולדת הצריכה להגיע לבית חולים, או עיכובה של מכונית כיבוי וכו' וכו'. זה, אני לא אקריא לכם את הכל. חבר'ה, הרי גם אתם, בני לבן קום, מכירים את האמת, אתם גם נגעלים מהאנשים האלה. אתם יודעים בסוף שאלה הצבועים הכי גדולים. אתם יודעים שאהרן ברק, אהוד ברק, דן חלוץ, כל אלה צריכים לשבת בבית סוהר. את האמת אתם יודעים. אתם יודעים שאלה שחוסמים את איילון, היום כביש 4, איך אמרתי? תראה את הבעייתיות המרכזית שאני מצוי בה וכל אזרח. היום שאני יוצא מהבית, חבר הכנסת שטרן, אתה יודע, כשיש הפגנה, סוגרים ברחוב, נגיד מודיעים. נגיד, בסדר, פעם, בשבועיים, יש הפגנה, יאללה, אחלה. היום אני יוצא מהבית, אני לא יודע. יצאתי, אני אספר לך, ביום שישי הייתי צריך להגיע לראיון. אני יוצא מהבית שעה לפני, אני מגיע שעתיים אחרי זה לאולפן. למה? מישהו יכול לסגור את הכביש. עכשיו, אני חי ברולטה. אני לא יודע אם אני מגיע או לא מגיע.
אני יודע, אני מניע את האוטו, הדבר היחיד שאני בטוח בו, שהנעתי את האוטו. מכאן, אני והאנרכיסטים, לא יודע, אני והמזל שלי. אם קמו איזה ארבעה צפובונים, בא להם היום לסגור את כביש 6, וואלה, סגרנו כביש 6. סיפרתי לכם, באתי עוד אחד מילדיים. וואלה, לא תאמין. עשרה חבר'ה סגרו את הכביש, אני מוצא את עצמי עם אלפי מכוניות, עומדים שעות, ככה. שוטרים לידם, יותר מעשרה, יש 20 שוטרים, 10 אנרכיסטים עוצרים את הכביש, כביש 2. ואנחנו עומדים ככה. נשמע לך סביר, באמת, אייזנקוט, אתה עם עצמך, עזוב, עזוב את הבלפנים האלה. אתה בתוך תוכך יודע את האמת, אתה איש מוסר, אתה איש אמיתי. הרי את האמת אתה יודע. אתה יודע שמדובר פה בעבריינים פורעי חוק, עושים את המדינה במו ידיהם. אתה יודע שטייס שאומר, אני לא בא לצהל, לא משנה, אתה יודע שזה חילול הקודש. אתה יודע שזה צלם בהיכל. אתה גם יודע שיש לזה משמעויות אחרות בעתיד. אתה יודע שיהיו חיילים אחרים שיסרבו את דברים הרבה יותר פשוטים, הרבה פעוטים יותר מזה. למה? בגלל שאם להם מותר, גם לנו מותר. אתה יודע שזה לא קרה מאז קום המדינה ועד היום. ועברנו דברים איומים ונוראים במדינה הזאת. גם דברים יפים. מלחמות, כישלונות. אבל תמיד צהל היה מחוץ לאירוע. מי זה צהל? זה אנחנו. זה הילדים שלנו. תבין טוב מה קורה כאן. יש לך כמה מאות טייסים שמחליטים, אני לא מבין מאיפה יש להם את האומץ. אני לא מבין מי נתן להם את ההכשר. בגלל זה אני חושב שאהרון ברק צריך להיכנס לבית סוהר עד סוף ימיו. זה הבן אדם שכיוון אותם. איך הוא אמר? שהרמטכ"ל יחליט לאן מכוונים את הטנקים. אתה יודע מה, אני תולש את השערות שלי. זה נשיא בית המשפט העליון לשעבר אומר לרמטכ"ל, אתה תחליט? זה קורה בסודן. זה קורה בלוב, צפון קוריאה. אנחנו, הרמטכ"ל יחליט ל... תראה איך אתה איזנקוט רמטכ"ל, מחליט להפנות את הטנקים לכנסת. למה פה כנסת? תשמע לך, תבין בן אדם. ואתם לא קוראים להכניס אותו לבית סוהר? את אהוד ברק, איך הבן אדם המושחת הזה מסתובב בחוץ? לא מדבר על זה שנחת בחשבון שלו 10 מיליון שקל, עד היום לא יודעים מאיפה זה. להערכתי, עסקת נשק אסורה, למה חוץ מזה הוא לא יודע לעשות כלום. העביר אותה דרך זה, קרן זה, נתנו לו זה, אתה יודע. למה, איך אפשר להכשיר דבר כזה? למה שיבוא לך 10 מיליון שקל? בוא תסביר לי. אני לא מדבר איתך שהוא בא לבית של פדופיל 30 פעם. קראתי, דרך אגב, איזה אחד הטייסים גם מספר מי היית במטוס. אני מבין, בא עם כובע גרב, זה איש מוסרי, איך אתם בכלל שומעים לחלאה הזאת? איש תת-מוסרי. אני, אין לי חברים כאלה. בגלל שאני מתרחק מאנשים, בוודאי חברים של פדופילים. בא אליו הביתה, בא אליו הביתה, א', עם כובע גרב, מה אומר? היה לי קר. תגיד לי, אתה חושב שאנחנו דפוקים? שם את הכובע גרב, פעם שם את הכובע. תגיד, אני בא לחבר שלי הפדופיל. אתה לא מתבייש, עשית מה שעשית. אתה עוד בציבוריות הישראלית, יש לך חוצפה לדבר, עוד מזמינים אותו לאולפנים. מי מראיינת אותו? איזה כתבת, אתה יודע, של זכויות הנשים. אני אדבר עם בן אדם כזה? זה העולם המוסר שלכם, זה... איך שנהיה שר הביטחון, איך אמר אולמרט, באותו לילה הוא דפק בדלת שלו, אמר לו, תוציא את עמיר פרץ, אני נבחרתי. רבק, תן לבן אדם שבוע להתרגל. ישר אשתו הוציאה כרטיסי ביקור של המאחר. הוא בשר הביטחון, אשתו המאחרת שלו לאנשים. תבין, משהו מטורף פה. תגנוב, אבל בשקט. לא מהבמה הציבורית. ועוד מביאים אותו היום לרעיונות, ואני רואה את הארס, את הרעל. דרך אגב, מרוב שהוא רוצה לדבר ולהרעיל, הוא אפילו לא מספיק לדבר במשפטים בעברית. הוא נכנס לתוך המשפט של עצמו. בגלל שהוא כולו, אמרתי, רעל רדיואקטיבי מרוכז. וזה האיש שאתם תומכים בו. שומעים אותו, הוא, אהרון ברק, חלוץ, אני ציפיתי ממך כרמטכ"ל, לבוא ולגנות את חלוץ, ולגנות את כל האנשים שקוראים לסרבנות, כל אלה אהוד ברק.
בגלל שאמרתי, זאת הסכנה של מדינת ישראל. ואם אנחנו לא נעצור את זה כאן, אני לא יודע מה יקרה לנו במדינה.